ראלי קמחי מתחברת אל אנרגיה קוסמית הקרויה אור מגן דוד, בשיטה שהיא פיתחה ומלמדת. זוהי שיטה אוניברסלית המכילה בתוכה את כל אהבת הבורא ונוגעת לכל תחומי חיינו. ביקום ישנה אנרגיה אינסופית. מבראשית כתוב שבהתחלה היה אור. האור הזה הוא קיים, לאור הזה יש איכויות. ואנחנו בני אדם יכולים פשוט היום למשוך את האור הזה כמו שעושים האינדיאנים, כמו שעושים האוברג'ינים. אני פשוט בצורה מסוימת שאני מבקשת מהבורא את האנרגיה, האנרגיה הזאת היא מגיעה אליי כי אני מחוברת כבר מזמן. בשיטה הזאת אני קודם כל דואג לעצמי. אני עושה על עצמי, ואז כשאני מאוזן אני גם יכול לטפל בכל בני המשפחה, באנשים אחרים, בחברה הישראלית, ביקום כולו. אני המקור לשיטה הזאת, בורכתי בידע הזה, ומי שלמד אצלי, הוא יכול ללמד את זה גם כן. איך גילית שיש לך את הכוח להתחבר לאנרגיה הזאת? לפני 17 שנה הייתה לי חברה שמאוד מאוד בלבלה לי את המוח שאני אבוא איתה למדיטציה. מה לי ולמדיטציה בכלל? אני בן אדם מאוד ארצי, בן אדם שאוהב ספורט, בן אדם שאוהב דברים מאוד ריאליים. מה לי ולמדיטציה? עד שיום אחד נעתרתי לה, כי היא באמת כבר ביקשה. כשהייתי במדיטציה, מה שקרה לי, שפתאום התחלתי לראות דברים, שקמנו, פשוט נתנו את הידיים, ואיך שנתנו את הידיים, פשוט הרגשתי שכל האנרגיות שלי פשוט נעלמות, ואני הולכת להתעלף. ואז בא מישהו ופשוט שם את היד שלו מעל הראש שלי, והזרים לי בחזרה את כל האנרגיות, וחזרתי לעצמי. ולאט לאט התחלתי להבין שיש לי משהו, אבל לא הבנתי מה. האנרגיה עוברת בידיים, ובאמת אני הייתי נוגעת בעצמי, וכל הזמן תוהה מה האנרגיה הזאת עושה, כי אני בעצמי ספקנית מאוד גדולה, עד שיום אחד אני משחקת בטניס, וחוטפת מהרקטה מכה על השוק, וזה מתנפח לי לא נורמלי, ואז אני פשוט הייתי תמיד רצה לחובש שישים לי מין ריסוס כזה, פשוט התיישבתי, ביקשתי את האנרגיה הזאת, הרגשתי קור אז, כאילו שמים לי קרח, וכל הנפיחות ירדה לי תוך 2-3 דקות והמשכתי לשחק. כשקיבלתי את האנרגיות האלה בידיים והתחלתי לטפל, בעצם לא ידעתי מה קיבלתי. ואז יום אחד אני פשוט ראיתי חיזיון. אני ראיתי חיזיון את עצמי בתוך מגן דוד גדול. ואז פשוט באו לי תובנות שהסמלים האלה והרייקי הרגיל, זה לא מה שאני צריכה לעשות. קיבלתי איך בעצם אפשר לעשות את זה לפי היהדות, לפי המקורות שלנו, כי סוף סוף אנחנו יהודים. האנרגיה הזאת נקראת אנרגיית החיים מגן דוד, שעם הזמן שראיתי את היכולות שלה ומה אפשר לעשות בה, לאט לאט השם שלה השתנה לאור המגן דוד. המגן דוד עצמו זה צורה קוסמית ששייכת לאנושות כולה, וכל אחד בעצם משתמש במגן דוד במשמעות שלו. בשביל עם ישראל, המגן דוד זה בעצם הגנה מאוד חזקה. מגן דוד זה בעצם מוח, גוף, נפש ונשמה. כלומר, האנרגיה הזאת בעצם עובדת גם על הפיזי, על הגוף, גם על המוח, גם על הנפש, וגם ברמות היותר גבוהות שלנו, רמות הנשמה. את קוראת לאור מגן דוד רייקי יהודי. מה ההבדל בין אור המגן דוד לרייקי רגיל? הרייקי הטיבטי, יש בו את הסמלים שיעבדו בתדר הכי נכון לאנשים מהמזרח, או לאנשים אחרים גם, כי היום מלמדים רייקי בכל העולם. אבל הוא יעבוד רק ברמה הארצית מאוד. לעומת זה, ברייקי לפי היהדות, הוא יעבוד גם ברמה הארצית, כלומר בפיזי, בנפש, בנפשי, אבל הוא יעבוד גם ברמות נשמה. והשלושה הסמלים הראשונים שקיבלתי, באמת היה סמל מנורה, שמנורה בעצם עובדת לנו על כל מה שקשור במוח ובזיכרון, סמל אל שדי שהוא עובד יותר על החלק הנפשי, והמגן דוד עצמו כסמל שהוא עובד על הפיזי. הסמלים האלה הם לא מוחשיים, הם אנרגטיים. יש להם צורה כמו מגן דוד למשל, אבל ברגע שאני מזמנת או חושבת עליו, זאת אנרגיה. ואז אני מבקשת את האנרגיה הזאת, ואני פשוט יכולה בדמיון לדמיין את המנורה על המצח שלך, שזה המקום של הזיכרון והמוח,
וברגע שאני מדמיינת ומבקשת את זה בצורה מסוימת להעביר אלייך, זה פשוט יעבוד. היום יש כבר 75 סמלים שיעבדו בכל הרמות. אני אתן לך דוגמה על הסמל המנורה שעובד על המוח. ולמדה אצלי אישה שהייתה לה ילדה בתיכון, שהיא הייתה תלמידה מאוד גרועה, ואמרתי לה, תתחילי לשלוח לילדה שלך את הסמלים ברגע שיש לה מבחן. והילדה מראש הייתה אומרת, אמא, יש לי היום מבחן, היא הייתה שואלת אותה באיזה שעה, והיא הייתה מתכוונת ושולחת לה, מבקשת את האנרגיה הזאת, פשוט לעבוד על הילדה שלה ולעזור לה כל זמן המבחן. הילדה הזאת התחילה לקבל ציונים שאף אחד לא האמין. והסיפור הכי מצחיק היה, שיום אחד נכנסת המורה לכיתה, ואומרת, חבר'ה, מבחן פתע. והילדה הזאת כל כך נלחצה, היא אומרת, המורה, תסלחי לי, אבל אני מוכרחה רגע לצלצל לאמא שלי. והיא צלצלה לאמא שלה ואומרת, אמא, יש לי מבחן. אז היא אומרת, אל תדאגי, אני שולחת לך. והיא חזרה לשבת, והיא באמת קיבלה ציון מאוד גבוה באותו מבחן. אם כואבת לי הרגל, אני יכולה לקחת את הסמל של המגן דוד, לעשות לי אותו, ולטפל בעצמי, אז בשביל מה אני צריכה אותך? כי בן אדם צריך לעשות תהליך. הוא צריך לקבל את האנרגיה, הוא צריך לעבור דברים, ולעשות הכל ממקום מאוד נכון, וממקום מאוד מאוד אמיתי, ומהימן. את יכולה כבר להרגיש שזה חום משהו? כן. יופי. זאת אומרת, החום הזה זה האנרגיה הזאת, והאנרגיה הזאת היא יודעת מה לעשות. דבר ראשון, אני רוצה לבדוק לך את הצ'קרות, לראות באמת אם את מאוזנת, לא מאוזנת. ואנחנו רואים שצ'קרת הבסיס פתוחה, ואני עוברת צ'קרת המין, שזה באזור הבטן, וגם מסתובב יפה מאוד. צ'קרת מקלעת השמש, שזה אני של הבן אדם, מסתובב יפה מאוד. צ'קרת הלב, יפה מאוד, ואנחנו רואים שזה גם מסתובב באותו עוצמה. וזה אומר לי שאת מאוזנת. צ'קרת הגרון, גם כן כרגע פתוחה. החיבור לאנרגיית אור מגן דוד מסייע לתלמידי הסדנאות בחיי היומיום. בהריונות עשיתי את כל הנושא של האנרגיות עם הסמלים. הבן שלי פשוט, כשהוא נולד, הוא היה עם הידיים עליו, עושה את הטיפול ומבצע את כל בהתחלה גם אני לא הבנתי, אבל פתאום ראיתי שהילד עושה לעצמו את כל השלווה, את הרוגע. ילד שלא ידע מה זה לקום בלילה לבקש לאכול, ילד שלב, ילד נינוח. אורנה, מה את מרגישה? חום. משיכת אנרגיות. וכמובן שאחרי טיפול אנרגטי, אז אתה מרגיש הקלה. פעם אחת קרה שלסבא שלי היה כאבי גב, אז ביקשתי ממנו, אמרתי לו שאני אטפל בו, ועשיתי לו את זה, והוא אחרי זה, תוך איזה שעה, שעתיים, אז הוא כבר קם, והוא יכל לעשות הרבה דברים מאשר שהוא היה לו את הכאבי גב. בין החברות אני שמקבלים מכה ויורד להם דם במקום ללכת למזכירות, אני עושה להם מגן דוד. וזה עוזר להם? כן. אני עוסקת בתחום התכשיטנות, וכשמגיעים אליי לרכוש תכשיט, אז אני עושה את הסמלים של אנרגיית אור המגן דוד, שהעסק יצא טוב, שהעסק יצא, והעסק יוצא לא רק טוב, הוא יוצא באהבה. מאז שלמדתי את הטכניקה של אור המגן דוד, אני יכול קודם כל להרגיע את הפציינטים לפני טיפולים, בעיקר טיפולים מורכבים. אני יכול להשתמש בפחות חומרי הרדמה. אני יכול לתת לך דוגמה של מטופלת שהגיעה אליי עם שן שהשורשים שלה נסדקו לגמרי, ויש לה קצת אלרגיה לחומרי הרדמה, והיא ביקשה ממני להשתמש במינימום חומרי הרדמה להכירה של השורשים האלה. אז פשוט קודם כל הענקתי לה את האנרגיה של אור המגן דוד, וגרמתי לה לאיזושהי שלווה ורגיעה, ואחר כך התמקדתי באזור של ההכירה, ואז יכולתי ממש להשתמש במנה מאוד מאוד קטנה של חומרי הרדמה חלשים, ופשוט לבצע את ההכירה ללא כאב, ללא בעיות, ללא דימומים, וגם ההחלמה שלה היא אחרי יומיים התקשרה אליי והיא אמרה שזהו, שהכל עבר, שאין פצע בכלל.
התחביב שלי הוא כלבים. הכלבים, כמו בני אדם, זקוקים לפעמים לטיפולים רפואיים. ואני מטפלת בהם בשיטה שלמדתי אצל רעלי, שזה שיטת המגן דוד, אור מגן דוד. כן. ספרי לי איזה מקרה או שניים, איך זה עזר להם. כלבה שהייתה צריכה להמליט, וסבלה מצירי לידה קשים, ועל ידי זה שישבתי לידה, ליד ארגז ההמלטה, והנחתי את ידיי עליה, אז גם הצלחתי להרגיע אותה בין ציר לציר, וההמלטה אמנם נמשכה כ5 שעות, אבל בסופו של דבר יצאו 8 גורים חמודים ובריאים. העיסוק המרכזי שלי הוא בקוסמטיקה. מעבר לקוסמטיקה אני עושה גם טיפולים אנרגטיים. יש לי מאסטר ברייקי, ואחרי שלמדתי את הרייקי הקונבנציונלי, היה לי חוסר במשהו. הרגשתי שאני חייבת להוסיף לזה עוד משהו, ובאתי ללמוד את הרייקי שנקרא תדרי אור המגן דוד. ואחרי שאני עושה עיסוי פנים וגב, אני עוברת לטיפול של תדרי אור המגן דוד. מה זה עושה? זה עושה פלאות. אנשים קודם כל חווים חוויות נהדרות, הרגשה של רגיעה, של ניקיון גוף, והרבה חוויות שמעבר ל5 החושים שלנו. לפני 3.5 שנים גילו אצלי גידול בשד, ואז על ידי כל הסמלים וגם כל החברות שלמדו היו שולחות את האנרגיות לאותו יום שהייתי הולכת לבית החולים, ואני הייתי עוברת את כל הטיפול בקלות. ברוך השם, לא היו לי כוויות כמו שיש ליתר האנשים. עברתי את זה בקלות, ברוך השם, והיום אני בריאה.